ברוכים הבאים למיסטר צ'יפס, המקום הכי מלוח בעיר. הכירו את נדב. יותם, עזוב הכל, מצאתי את הפתרון לכל הבעיות שלנו. נדב הוא הטבח של מיסטר צ'יפס. מיקסה. והוא זה שיכין לכם את ההמבורגר בדיוק איך שביקשתם. כל עוד ביקשתם, שרוף לאללה. המוטו שלו בחיים, חייך והעולם יתעלם ממך לחלוטין. מיסטר צ'יפס, אצלנו אפשר לאכול מהרצפה. גם ככה ההמבורגר נפל קודם.